אוקיי. יש לי בעיה שאני... או, יש בעיה. די, יותר מדי... יותר מדי על הסביבה. אכפת לי יותר מדי ממה אנשים חושבים עליי. אף אחד לא טובה לעצמך, תגיד אני חושב שיש לי בעיה. חושב שיש לי בעיה. יש לי בעיה. זה המצב, אולי אין לך ואתה חושב שיש לך, אולי זה לא בעיה, אולי זה בכלל פתרון. תבין, אולי בכלל הבעיה משהו אחר. אולי זה בכלל יתרון. אמרתי פתרון. כאילו אמרתי יתרון, מה שאמרת יתרון זה בדיוק מה שאמרתי, רק קראתי לזה פתרון. אה, אוקיי. אוקיי. ומרגיש שזה ממש משפיע עליי. דוגמה, דוגמה. תן דוגמה, בוא ניקח דוגמה. יתרון זה לא חייב להיות יתרון. אוקיי, דוגמה. אני סולן בלהקה, וכל פעם לפני שאני עולה לבמה, אני מרגיש איזשהו מתח ולחץ, שמשהו התפקשש, ו... קוראים לזה פחד במה. זה יותר... זה יותר נראה לי, כי מה... מה שמטריד אותי בעצם זה... מה תחשבו עליי, אם במידה יקרה משהו שהוא לא טוב? אז איפה הבעיה? זו הבעיה, שזה מה שמטריד אותי. עוד פעם, אז מה מטריד, מה הבעיה בדיוק? הבעיה היא שאני מטרד ממה שאנשים חושבים עליי, ואני תמיד מודע לסביבה. אתה מבין מה היתרון בזה? לא. אם לא היה אכפת לך מה חושבים עליך, בכלל לא היית עולה לבמה. נכון? אוקיי. תקשיב, מאוד פשוט. זה עובד יותר פשוט מאשר נדמה לך, אוקיי? יש לך שתי אופציות. או להגיד, לא אכפת לי מה קורה איתי, וזהו. ואז לא תהיה מוטרד מה שחושבים עליך, אבל גם לא תעלה לבמה. או שאתה אומר, אכפת לי מה יגידו, כי אתה עולה לבמה רק בשביל מה שיגידו בסופו של דבר, אתה לא עולה לבמה, אם לא היה אנשים, היית עולה לבמה. בשביל מה שאני עולה לבמה, אין אנשים, נכון? עכשיו, ואתה גם מתכונן יותר טוב להופעה בשביל האנשים. זאת אומרת, כשאתה עושה את החזרות לאירוע, על מה אתה חושב? על מה יגידו האנשים. זאת אומרת, זה שאתה חושב מה יגידו האנשים, זה בעצם מדרבן אותך להיות יותר מקצועי, נכון? אבל מה העלות של זה? שלפעמים אתה כבר מפחד ממה יגידו עליך, כאילו... אם לא תפחד בכלל ממה שהגידו עליך, אז לא יהיה לך שום משמעות. אם נגיד הייתי אומר לך, אתה רוצה פתרון, תדמיין שכל האנשים שנמצאים שם, תדמיין שהם עגבניות רקובות. זה פותר לך את זה, נכון? תכלס, אם היית מצליח לדמיין, תדמיין שזה עגבניות רקובות. תחשוב שאתה לבד ביער ואתה שם. אבל אם היית מזדהה עם המחשבה הזאת יותר מדי, מה היה קורה? בכלל לא היית בא לשיר יותר. אתה אומר, מה אני בא לשיר? אתה אומר, מה אכפת לי? זה, הגבלת רקובות לא אכפת לי, אוקיי? זאת אומרת, יש פה את המקל והגזר. יש את שני הצדדים. עכשיו, ברגע שאתה, תקשיב, אתה יכולת לשבת בבית ולהגיד, הכל טוב לי איכשהו, ולא רוצה ללכת לשיר. עכשיו, פתאום בא לך רצון, לך לשיר, נכון? בא לך רצון. עכשיו, אתה בחרת, בין ברצונך ובין שלא ברצונך, אתה בחרת להזדהות עם הרצון. אתה אמרת, וואלה, בא לי לשיר, בוא נזרום עם זה. כשאתה אומר, בוא נזרום עם זה, ואז בא לך מחשבה, אולי גם לשיר לפני קהל, נכון? עכשיו, ברגע שאתה מזדהה עם הרצון, אתה בעצם מכניס את עצמך עכשיו ליתרונות וחסרונות. תבין, טוב ורע, זה ביחס למה שאתה רוצה. עכשיו, אם בא לך, אני רוצה להצליח להיות... יש לי שאלה, אם הייתי אומר לך שאתה יכול להיות עכשיו זמר הכי מפורסם בעולם, היית לוקח את זה? יפה. עכשיו, ברגע שאתה מזדהה עם הרצון הזה, ככל שאתה רוצה אותו יותר, ככה יותר רע לך מזה שהוא לא קורה, וככה אתה יותר מפחד מזה שהוא לא יקרה. אתה מבין את הרעיון? עכשיו, מצד שני, אם הוא יקרה, אתה גם תהנה מזה. מצד שלישי, אם הוא יקרה אפילו חצי, אז אתה תהנה חצי. כי אם נגיד היית אומר, בכלל לא מעניין אותי, אז מה אכפת לי אם אני זמר כזה או זמר כזה, אבל היום נגיד שמורים לך כפיים אחרי האירוע, אתה חווה סוג של הנאה. אבל למה הנאה? כי רצית להצליח. אבל אם אתה רוצה להצליח, זאת אומרת שאתה תפחד לא להצליח. אתה לא יכול להגיד, אני מאוד רוצה להצליח, אבל לא מפחד ממה להצליח. אז אתה לא רוצה להצליח, תחליט, אתה רוצה או לא רוצה. הבנת את הרעיון? זאת אומרת, ברגע שאתה, הרעיון הוא פשוט, אתה נכנס למגרש המשחקים, תדע את חוקי המשחק.
ברגע שיש לך רצון, שאומר, אני רוצה להיות זמר מפורסם. ברגע שאתה אומר לרצון הזה, מקובל עליי, אתה בעצם אומר, אתה בעצם עכשיו יוצר את הטוב ואת הרע לפי הרצון. ככל שאני אתקרב יותר לרצון, אני יותר טוב, אני אתרחק יותר מהרצון, אני יותר רע, אני ארצה להצליח, אני אפחד להיקשר. זה חוקי המשחק. אתה רוצה להיות במצב שלא יהיה אכפת לך, שלא תפחד אם תיקשר, אתה צריך לוותר על הרצון להצליח, כאילו על ההיפוך. אתה יכול להגיד, אני לא רוצה להצליח, ואז אני מפחד להיקשר. וזהו. אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה, אבל אני רוצה להצליח. אז תפחד להיקשר. זה מאוד פשוט הסיפור. מה הבנת? הבנתי שבסופו של דבר זה נובע מהרצון שלי, והרצון שלי הוא כן, הוא להצליח. זה שזה יהיה טוב. לא רק שיהיה טוב, שיהיה מושלם. שיהיה מושלם. שכולם יאהבו את זה. אז איך אני מקבל את זה בזה ש... אתה מחזיר לי שאלה עכשיו, אתה שואל? מה זה איך אתה מקבל את זה? אין לזה פתרון. אין לזה פתרון? אם אתה רוצה, תקשיב. ברגע שאתה רוצה משהו, אתה בעצם מצמצם את עצמך. זה כמו שאתה מכניס את היד לאש. עכשיו, היא גם יכולה לחמם אותך, אבל היא יכולה לשרוף אותך. אתה מבין את הרעיון? אתה כאילו מתקרב, אתה כאילו, תראה, אתה מלך, מלך לדוגמה, לא חסר שום דבר. אתה יכול להגיד, איך שהמציאות עכשיו מקובל עליי. וזהו, אין שום בעיה. עכשיו, אתה אומר, לא, אני לא מתאים, זה עכשיו מקובל, מה פתאום? בואו נשנה, נכון? מה פתאום מה, שאני אשאר סתם בחור זה, אני רוצה להיות מפורסם, רוצה שזה, אפילו אני רוצה אולי ללכת לכוכב מלאד, נכון? כי הוא הולך לכוכב מלאד. אני רוצה להיות מפורסם, נכון? עכשיו, זה בסדר להגיד את זה. אם כולם יגידו, טוב לנו עם איך שזה עכשיו, לא יעשו שום דבר, כאילו, אם יגיד טוב לי איך שזה עכשיו, לא אדבר איתך למה. טוב לי שהוא לא מבין, למה שאני אסביר לו? אומר, לא, לא טוב לי שהוא לא מבין, רוצה להסביר לו. אבל אז, אני גם לא רוצה שיהיה מצב שלא תבין אותי. מה הרעיון הוא, אתה בעצם, כמו אתה נכנס למשחק כדורגל, ואתה אומר, אני לא רוצה לרוץ. מה זה לא רוצה לרוץ? אתה צחק. לא, אבל לא רוצה, אני רוצה להשתתף במשחק. אז רואים לך, טוב, אתה צריך לרוץ. לא, אבל אין לי כוח לרוץ. אתה מבין את הרעיון? אבל אני מזהה לפעמים אנשים שכן, באים לאיזשהו ביטחון ואיזשהו חסר. עליך מזהים? רגע, קודם כל, אתה לא יודע מה מזהים. בלב שלך מזהים בחוץ, רואים עליך את הפחד? לפני המדרגות, כשאני לא יודע מה. לא, הם רואים עליך. עם החבר'ה שנמצאים איתי, כן. הם עצמם גם... מאוד פשוט. קודם כל, זה שאתה לא רואה על מישהו, זה לא אומר שהוא לא מפחד. ודבר נוסף, לדוגמה דודו טופז. נגיד, בוא ניקח אותו. בן אדם לא ראו שיש לו פחד, נכון? אבל בלב שלו רעד, ומה הוא פחד? הוא פחד שלא ימחאו לו כפיים. תדע לך שיש מלא זמרים שיספרו לך, שכשהם בהופעה ומוחאים להם כפיים, כשהם מוחאים להם כפיים הם בדיכאון מזה שהם צריכים לחזור הביתה ושלא ימחאו להם שם כפיים. זאת אומרת, הם מפחדים מהיום שהם יאבדו את אהבת הקהל. אתה מבין? עכשיו, ואם הם לא מפחדים מזה, אז גם ההופעה שלהם לא משהו. אני צודק או לא צודק? במה אני צודק? יש איזה משהו בפחד שהוא גורם לך להיות פרפקציוניסט. פרפקציוניסט, ביחס לדבר שאתה רוצה להשיג. נכון, נכון. מטריף אותך, ואתה רוצה שזה... אתה רוצה שיהיה בדיוק ככה. ומצד מסוים זה סוף מאוד מקצועי, הפחד הזה. מאוד מקצועי, ביחס לצמצום. או שזה גורם לך לא לרצות להשיג שום דבר. או להחביא מעצמך את הרצון להשיג. נכון, לא, יש עלות מול תועלת, נכון. אבל לפעמים זה כן משקיע. אני רוצה לספר משהו לגבי... מי לרגע, תעצור, רק הסיפור. אבל לפעמים זה כן משקיעות מצויים. נכון, כי מה שקורה זה לפעמים אתה מפחד יותר מדי, ואז אתה כבר מצליח להתרקד בזה שאתה רוצה להצליח. אז כאילו זה שרצית להצליח יותר מדי, זה כבר הכניס אותך לפחד, ואז אתה כבר לא מצליח מה שרצית. כאילו, אם לא היית רוצה להצליח, אז אולי היית מצליח. תבין, אבל מצד שני, אם אתה בכלל לא תרצה להצליח, אז יכול להיות שאתה גם לא תתאמץ בכלל להצליח. גם יכול להיות לכיוון ההפוך. אתה כאילו צריך לרצות מספיק, אבל לא לפחד. אבל אין איזה מינון מדויק. זאת אומרת, ככל שאתה יותר רוצה, אתה יותר משקיע, אבל אתה גם יותר מפחד להיקשר. אבל
בעצם, אין לזה תשובה כושי, זה רק בבחירה שלי בסופו. בעצם כשאתה קם בבוקר, ובא לך מחשבה שאומרת, בוא נלך, היום נעשה אירוע חדש, מופע חדש, נגיד, כשאתה אומר אמן, כאילו שאתה אומר וואלה, בוא נעשה, אתה בעצם אומר, עכשיו אני נותן לעצמי עוד צמצום, עוד, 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 עוד פתח ליהנות ועוד פתח לסבול. אתה מבין? עכשיו איפה פה הבעיה? טוב, זה הבנו. עכשיו איפה פה העניין? הבן אדם אומר, אוקיי, אז יש פה בעיה יותר חמורה עכשיו. אז לכאורה, אז מצאנו את הפתרון. פשוט קח צעד אחד אחורה. אבל איפה פה הבעיה? שעכשיו אתה אומר, רגע, במשחק אני לא מרוצה. אבל גם לשבת על הגדר אני לא רוצה, שניהם לא מתאימים לי. יש פה עכשיו בעיה, כי אתה אומר, תראה, לא להשתתף במשחק, אני מרגיש מנוון. ובמשחק אני מרגיש קשה. זה כמו אנשים, נגיד, שהם שמנים, שאומר לעשות ספורט קשה לי ולהישאר שמן קשה לי. מה אתה מציע? זה באמת בעיה רצינית. כי יש לו את שתי... נכון, זאת בדיוק הבעיה. עכשיו תבין משהו, בוא נגיד שהייתי עושה לך קסם, שאתה תמיד, שאתה שר, נגיד שזה תמיד יפה. זה גם לא מספק אותך, כי אז זה לא מרגש אותך יותר. אז היית מרגיש משהו אמר, היית אומר, זה לא מעניין אותי בכלל, אני כמו רובוט. אז אני אומר לך, לא, אז בוא תעשה משהו שאתה לא חושב שתצליח, שיאתגר אותך. אז אם אתה עושה משהו שיאתגר אותך, אז אתה מפחד להיכשל. כי אם לא מפחד להיכשל, זה לא מאתגר אותך. הבנת? כן. ולכן הגענו עוד פעם לעניין המפורסם שאומר, שאם אתה בנפרדות אתה לא מרוצה, ואם אתה באחדות השקרית אתה לא מרוצה, אם אתה תגיד הכל אחד, לא אכפת לי, אתה לא תהיה מרוצה, כי ישמע ממך. אם תגיד, מאוד אכפת לי להצליח, גם לא תהיה מרוצה, כי אתה לחוץ. קיצור, בשניהם אתה לא מרוצה. מה עושים? תבין, תראה, אז מה הבנת? הבנתי ש... או ככה או ככה, אני לא יהיה מרוצה, אם במידה ואני מחליט ללכת ולהיות זמר, אוקיי? ולשיר. אז אוקיי, אני אמור להתמודד כרגע עם הפחדים שלי. והיום זה הפחדים האלה, ואחר כך גם עוד יהיה לך פחדים שאולי יאיימו עליך על חסות וכאלה. יכול ללכת... לא, אני מדבר ברצינות, כי היום זה פחדים קטנים. שיהיה לך אירוע של 100,000 איש, אתה הרבה יותר תפחד שאולי לא, ואולי ככה, ואולי וגם יאיימו לך משהו כפה, מה שאתה רוצה, הכל יהיה. כל הסיפורים, וגם יבואו מס הכנסה, מה שאתה רוצה. יהיה לך הרבה יותר פחדים. אז זאת אומרת שבצד הזה של כן, אם אני אבוא לי איזה מרז, כן, יהיה לי את הפחדים ותמיד יהיה לי את המקום של הטוב והרע ותמיד אני אשאף לשלמות ולא בטוח שאני אקבל את זה, אז...